כמה מבקשים עוד כמה אש את עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה עוברת למצב טיסה בקטע כניסה וכל המערכת רגע לפני גריסה כמה מבקשים עוד כמה אש את עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה עוברת למצב טיסה בקטע כניסה וכל המערכת רגע לפני גריסה כמה מבקשים עוד כמה אש את עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה עוברת למצב טיסה בקטע כניסה וכל המערכת רגע לפני גריסה ששוב מדליקים את האור בריקוד האחרון הרווה אותך לאן שאת תרצי יחזיקי בנמרי כי אם אתה עזי יכול להיות שפה יכול להיות קמתי נדמה לי חלמתי שופך על המעלי לא יעזור אקמול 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 לא יעזור גם הכמול לא יעזור לכם מהביט הזה תחזיקו את הראש חזק ותרימו את הידיים למעלה כמה מבקשים עוד כמה אש את עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה עוברת למצב טיסה בקטע כניסה וכל המערכת רגע לפני גריסה כמה מבקשים עוד כמה אש את עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה עוברת למצב טיסה בקטע כניסה וכל המערכת רגע לפני גריסה כמה מבקשים עוד כמה שימות כמה אש את עושה